פרופסור לנדאו. תודה. תוצאות של שמול חזרו, יש לו DVD בווריד הספנה עד מעל הפופליטאה. שנזמין לו מפוי ראות או סיטי אנגיו? סיטי אנגיו. מה יש לי? אני לא מבין את כל הדיבורים האלה. יש לך קריש דם בווריד של הרגל, והסכנה היא שחלק מהקריש יתנתק, יגיע לראות, יחסום את העורק של הראות, אם זה יקרה, אתה כבר בסכנת חיים, וזה אתה צריך לקבל מיד תרופות שמדללות את הדם, וצריך להשאיר אותך כאן לטיפול של כמה ימים. ורפי, כן, אתה תצטרך לעזוב, כי שעות הביקור נגמרות בקרוב. לאן? סליחה. אני חייב ללכת. אני לא יכול להשאיר אותו לבד. שמואל, אתה צריך להבריא. אני אחכה לך. אתה צריך להיות בהשגחה. אני שומר על הלילות, והוא עליי. ספסל ליד ספסל. הוא לא יכול להישאר שם לבד. יפגעו בו. רפי, שנייה. שמואל, תסלח לי רגע אחד. תן לי אותו. תסתכלי מה שיש לו פה על הלחי שמאלית. מה, הבריכה? זה נראה סתם אלרגיה, אפשר לתת לו אנטי-היסטמין או משהו. לא, אני חושב שכדאי גם להשאיר אותו פה הלילה כדי שנבדוק מה זה. אני נשאר? עד שזה יעבור, אתה נשאר פה, כן. אז תפתחי גם לרפי גיליון, תכתבי... תביא אקזמה מקולרית מופשטת על פני לחי שמאל, ותגידי לעליזה לשלוח כוח עזר שיעזור לשניהם עם מקלחות, אוכל ובגדים נקיים. אוקיי. עליזה לקחה את רפי ושמואל להתקלח. היא אומרת שכזה מפגע תברואתי לא ראתה כבר הרבה זמן, וזה לא נכלל במסגרת התפקיד שלה. חייב לארוחת ערב, בקיצור. מה שמגיע, מגיע. זה יפה מה שעשית בשבילם. מה עשיתי בשבילם? האקזמה המקולרית המפושטת? לא יזיק לו לנוח פה כמה ימים. אל תבני עליהם מיתולוגיות שאין. צריך להשאיר אותו להשגחה, זה כל הסיפור. כן,